אחר כך. אתם רואים שיש לה בקצה הבטן שפיצים כאלה? משם היא טובה קוראים. אני רואה שהיא עושה לעצמה, איפה שהיא אוהבת לשבת, בפני, פה נגיד, אז היא עושה לעצמה משטח של קורים. הקורים האלה נותנים לה משטח שהוא לא, הוא חלק, הוא לא מלוכלך. וככה זה טוב לה. זה לא כסופית. עכשיו, לא, זה לא כסופית, זאת טרנטולה. בדיוק, אז מה הקשר שראינו אותה? אז שאתה רואה שיש לה בקצה הבטן שני שפיצים כאלה, שזה הבלוטות טביעה שלה, ככה היא טובה קורים.